חברים, תרשמו לערוץ, זה ממש עוזר. בואו נתחיל בסרטון. תודה חברים, קודם כל המלך בעוד סרטון חדש בפורטנייט. האמת שזה סרטון ראשון של פורטנייט חוץ מהמונטאז' שעשיתי, אז יפה יפה. אנחנו הולכים לשחק ואני הולך לעשות אתגר. הנשק הראשון שאני מוצא, אני משתמש איתו לכל המשחק. אם זה SMG, אני יכול לשדרג אבל את הנשקים. אני מוצא SMG אפור, אני יכול לשדרג לירוק. אני מוצא ירוק, אני יכול לשדרג ללג'נדרי. כל מיני דברים כאלה, רק אם אני מוצא. אני מתפלל לאיזשהו משהו מרסס, כי שוטגן זה לא כזה לרחוק ולקרוב, ו-AR זה לקרוב ולרחוק. אז צריך לחשוב. רואים עוד שתי טירים אני חושב, אני מסיים את הבטל פאס הזה ואז עוברים לסטיילים האלה. מאוד יפה. טוב, בואו נגביר כזה. אוקיי, אנחנו כאן. יש כאן מלא אנשים. אסור לי לרקוד, נכון? זה יהיה קופירייט, אוי. אז אנחנו נלך למקום כזה. יש כאן הרבה תיבות. הנשק הראשון שאני מוצא, אני לוקח. אני נשאר איתו לכל המשחק. אבל אני יכול לשדרג את הנשק. שזה דבר פשוט מוזר. אני אעשה את זה, זה אתגר שעלה לי לראש וסתם לקחתי. גם אני יכול לשנות כוון. אוף, באמת. אוקיי, אז יש לי שוטגן. אם אני יכול להרים כל הדברים האלה, למשל גם אני חושב מגניטו אפשר להרים. וזהו. מגניטו ואילי. זהו. מגניטו ואילי. זה לא כזה נורא. זה שוטגן די טוב. אני גם אקח כזה. באמת? אחלה אתגר, אני מודה. אתגר טוב. אולי נשים שני ביגים עכשיו? נחשב נשק? לא. זה נחשב נשק. היתרות זה לא נחשב. נו למה אבל? הוא באמת לא צוחק איתכם, זה פשוט קשה. קשה לי. יש כאן נשקים טובים. טוב, בואו נמשיך לטייל עד שנמצא אנשים. נעבור לגל בעתיד. למה? הוא די בוט. אבל אני יותר בוט. למה זה לא הוגן? טוב, יש כאן יריות ואני עובר יריות. אז נלך ליריות. צריך לזכור שאין לי AR עליי. אוי ואבוי.
עליי. הוא לא שם לב אליי? זה חדש. אני כשף אבי. בואו נמשיך. תראו אותי בכשפות האוויר שלי. אוקיי, יש כאן קרב. שאני אוהב קרבות. יאללה. ציפיתי לקרב הוגן. נו. מה? אין לי... פגעתי? טוב, איפה הקרב היה מקודם? אוקיי, היה כאן קרב, אבל של בוט. ויש כאן טבע. יאללה. יש כאן מכונית, ניקח אותה וניסע הרחק. בלי מוזיקה, זה קופירייט. איפה ניסע? אני אבוא. זה טוב. אני כבר חושב על העונש שנתנו לבן אדם הזה אם הוא היה באמת מסתובב ככה. הוא בא לי להיכנס לו לתוך הרצון. אוי, יש לך אומץ. אין לו אומץ. יש לו אומץ ענק. וואלה, לא. נכון, יש בניות. נהדר. שיט, יש את הפריחות האלה. ירו. אתה כזה גרוע. אתה כזה גרוע. אני לא יכול להרים את המילים. רגע, כל לוט אצלי. לא צריך עכשיו כדורים כי יש לי את המדליון. מכנס אנשים. לא אם אני יכול עכשיו לשדרג את הנשקים שלי. טוב, מצאתי את הבונקר. יער כחול. אני לא יכולה לקחת כאן גם ככה כלום. להישאר עם השוטגן האמור הזה. אוקיי. מגניטו, איך אתה? נכון, זה הרכב שלי. וואי, בא לי לעשות לי תותים. מה היסח שלי? איך תקנים? איך הגעתי למצב הזה שעשיתי עם בן אדם פה? איך אתה? אל תבוא.
העיף אותי נראה לי. למה הוא עשה את זה? חשבתי שאנחנו חברים. זה בושת הבושות. אני לא חוזר אליך אותם. זהו, אני ואתה הפסקנו. יאללה, בוא. אני אראה לך מה זה מגניטו. למה מי זה מגניטו? אימא'לה! Let's go! מה? מישהו יכול להסביר לי למה הוא רוצה כל שנייה להעיף אותי? קח אחי, קח. לא אתה. לא, קח אותם. אני לא רוצה. אני באתגר. אני לא יכול, אני מצטער. אני לא רוצה, קח את זה. לא. חשבתי שאני עדיין באתגר, ויש לידי מגניטו שלא עוזב אותי, וגם אני לא רוצה כי הוא המשרת שלי. נייס מגניטו. איך התדרדרתי למצב הזה באמת? אני רוצה שתגידו לי. טוב, על בטוח זה לא בוט, כי בוטים לא עושים טימים. זה בן אדם אמיתי ומטורף. עכשיו לעשות טימים עם אנשים. יש לך כאן אייר, תתפנק. טוב, זה נשק ירוק, מה אני יודע לעשות? וואי, אבל אני אוסיף אותו לחברים. מה זה בעצם, אני לא יכול לעשות. שם. יאללה. אחי, זה לא הזמן.
להרוג אותו. אני אעשה את זה? יש לו מלא מדליונים ומלא מיתיקים. לא שווה לי, יש לו רק מדליון אחד. ותמיד תיקים אני לא יכול להרים, אז מה שווה? לא מאמין, אח שלי! לא מאמין לכם. פסקה, אח שלי. היית חבר נאמן. וזה היה סרטון היום, אז יאללה, ביי חברים. חברים, אם נהנתם מהסרטון, אני אשמח שתשימו לייק וסאב. הולך להיות סרטונים מטורפים. יאללה, ביי.